אנחנו הגענו מעל האונייה, היה את הריחוף, הבנו שיש 15 אנשים על הגג, הם לקחו אותו, קשרו אותו על אחד האנטנות, ירדנו דרך חבל השני, ובעצם כל בן אדם שירד, ירדו אחד אחד, כל בן אדם שירד, לקחו אותו 3-4 אנשים, ופשוט פיצצו אותו במכות. עשו עליהם לינץ', על כל בן אדם שירד, לקחו אותו הצידה, הם כולם שם היו עם עלות מתכת, סכינים, רוגטקות, בקוקי זכוכית. באיזשהו שלב גם היה ירי חי, ירו עלינו ירי חי, עשו שתי חבר'ה עם כדורים. התחילו להרביץ לי עם מוטות מתכת. תוך כדי ההגנה עליי, ונעשה כך שברתי את היד כנראה. אני כרגע בלי נשק ביד. כל מי שיורד בחבל הזה בלי נשק ביד. בלי נשק ביד. ידיים חשופות, הנשקים מאחורה. שוב, הנשקים זה נשקים לפיזור הפגנות, זה נשקי צבע. ירו עלינו נשק חי. ירו עלינו כדורים, כאילו נשק אמיתי. פשוט באו למלחמה. אנחנו באנו אמרנו טוב, ליישר קו, נדבר איתם, שירדו למטה. הם פשוט, על כל בן אדם שירד, פשוט הסתערו. פשוט באו והסתערו עליו. היו חבר'ה שהעיפו אותם מהקומה. אני עשיתי חיפוש על אחד האנשים שבפנים אני מצאתי 2 סכינים יפניות, על בן אדם אחד. 2 סכינים יפניות, אולר, מוט טלסקופי כזה עלה. בכיס השני היה גז מדמיע וגז פלפל וכל מיני דברים כאלה.